טוב, אני נמצאת במצפה הכוכבים של לב. בגדול, כולם אמרו לי שאפשר לעבוד בו מהבית, אז אין פה אף אחד, אז אני אתן לכם קצת הצצה. הנה הטלסקופ. אפשר לראות אותו? אוקיי. רגע, סליחה, אפשר לצאת? סליחה, אפשר לפתוח לי בבקשה? קורה פה. אוקיי, זה מתחיל להסתובב. אוקיי, סליחה? את הכל בסדר? היי לב. כל כמה זמן אני שומעת איזושהי כתבה שאומרת, מצאו כוכב שיש בו מים, פלנטה אפשרית, ואני לא מבינה, להתרגש, להמשיך להתרגש. אז קודם כל כן, להתרגש. כבר טוב. עד לפני 25-30 שנה לא הכרנו פלנטות מחוץ למערכת השמש. אבל איך? יש טלסקופים שהם מסתכלים על הכוכבים כבר מה? מאות שנים. כוכבים. אוקיי. וצריך להבין את ההבדל. בין כוכבים? לפלנטות. אוקיי, מה אנחנו רואים? כל נקודות האור הלבנות שאת רואה פה, אלה בעצם כוכבים. שנים הקטע הזה בלבל אותי, אז הנה, השמש שלנו היא כוכב, כוכבים מהירים, זאת הסיבה שאנחנו רואים אותם בלילה. פלנטות? לא, הן רק מחזירות אור. פלנטות אנחנו לא יכולים לראות בטלסקופ הזה, כי הן פשוט חברות מדי. אם נעמוד עכשיו במרחק של כמה מאות מיליוני קילומטרים מאיתנו, את השמש שלנו נוכל לראות. אבל את כדור הארץ, לא. לגלות פלנטה שסובבת סביב כוכב מרוחק, זה כמו לשים פרוז'קטור שמאיר לכיוונך, ולידו זבוב. מה? ולנסות לגלות את הזבוב שליד הפרוז'קטור, אלא שהפרוז'קטור והזבוב נמצאים על הירח. עד לפני 30 שנה לא הכרנו אפילו פלנטה אחת מחוץ למערכת השמש. עם התפתחות הכלים, היום אנחנו כבר מכירים 5,000, ואנחנו יודעים שבגלקסיית שביל החלב שלנו יש מיליארדים של פלנטות כמו כדור הארץ, כמו צדק ואחרות. השיטה הכי מפורסמת לגלות זה שיטת הליקויים. שיטת הליקויים. צחיק אותי שזה באמת עבד. כן, תמשיך. מכירה ליקוי חמה? כן. אז דמייני שיש לנו כוכב שמפיץ אור לכל הכיוונים, ויש לו פלנטה קטנה. היא מקיפה אותו באיזשהו מסלול מעגלי, נגיד. כמונו, או אולי טיפה אליפטי. מה שאנחנו נראה זה שעוצמת האור שמגיעה מהכוכב אל הטלסקופ שלנו למשך כמה שעות יורדת. מה זה אומר? לא שהיא הפסיקה להעיר, אלא פשוט שפלנטה כלשהי פיצית עברה עליה, והיא מסתירה את חלקה לטלסקופ שלנו? בדיוק כך. זה מחט בהרמת שחת. למשל, ב-2016 גילינו את K218b, אני גם השתתפתי בצוות הגילוי. שנתיים אחר כך, צוות אחר גילה שבאטמוספירה של הפלנטה הזאת יש ידי מים. אחרי שמצאנו פלנטה, צריך להבין אם יש כאן פוטנציאל לחיים. ניקח למשל את פרוקסימה קנטאורי b, הפלנטה הכי קרובה לכדור הארץ, 4 שנות אור מכאן, כלומר כ-40 מיליונים של קילומטרים. יש כמה וכמה פרמטרים שנבדקים. אנחנו יודעים שהיא פחות או יותר במסת כדור הארץ. אנחנו יודעים שהטמפרטורה על פניה דומה לכדור הארץ. טמפרטורה זה קריטי, לא רותחת, לא קפואה. את זה יודעים לפי המרחק שלה מהשמש שלה. והדבר הנוסף הוא אטמוספירה. אם יש לה אטמוספירה ממים מורכבת, השאיפה האולטימטיבית אולי היא לגלות האם יש לה ביוספירה, האם יש חיים על פני הפלנטה. והצלחתם? לא, עדיין לא. אנחנו עדיין לא יודעים מה יקרה בפרוקסימה קנטאורי b, אבל זו לא הפלנטה היחידה שנמצאת בסימן שאלה. יש כמה אלפי פלנטות כאלה, ויש מצב שבכמה שנים הקרובות נגלה באחת מהן סימן אמיתי של חיים. אני מאמין שעם הכלים שיש לנו עכשיו, בעשור שניים הקרובים, אנחנו נמצא פלנטה, יש באטמוספירה שלה חמצן מולקולרי, שהוא סימן לחיים. מה זה אומר? שנמצא חיים תבוניים? הסיכוי לחיים תבוניים הוא מאוד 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 קטן. כי בעצם אם נסתכל על כדור הארץ, הרגע הזה שבו אנחנו חיים הוא ממש פסיק, הוא כאילו... בדיוק כך. גם כשנמצא פלנטה שייתכן ומתאימה, אנחנו לא נדע אם חיים תבוניים מתקיימו עליה עכשיו, התקיימו עליה לפני מיליארד שנה, או אולי היא עוד לא הגיעה לשלב התפתחותי שבו יש עליה חיים תבוניים. ואם לא חיים תבוניים, אז מה? יהיו חיים מאוד מאוד פשוטים. כמו מה? חיים, למשל עצות, צמחים. אני לוקחת. אז יש אנשים כמו לב שקמים בבוקר, הולכים לעבודה ומחפשים בשמיים פלנטות שעד היום לא ידענו שקיימות. ואולי יום אחד הם יצליחו לגלות בהן איזשהו סימן לחיים. אבל איזה חיים? פחות חייזרים הוליוודיים, יותר צמחים ועצות. אבל זה גם משהו, לא? מה קורה פה?
אוי ואבוי. Ba-dum, ba-dum,